חברים, עכשיו תסתכלו, יש לנו קלפי ברולסטארס. מקוריים. טוב, אנחנו הולכים לפתוח. יאללה. קום. קלף ראשון. יהלומים. יהלום. טבע. עוד טבע. 50 גביעים. 10 גביעים. קולט. אמזי. ניטה. בבל. דיינמייט. ביט. ברוק. רוזה. היא שלי. ברלי. עוד ברוק. מה אתם אומרים יצא כאן? אדגר. אני מאמר על אדגר. גם אני. אדגר. חברים, יצא לנו אדגר. לייק ועוקב. מי אתם מאמרים כאן? מה אתה? אני קרו. אני אש. גייל. כן, גם אני. וואלכי, אני אומר בי. בי אתה אומר? כן. בי. וואלה, אני אומר אדגר. לא, בי. לא, אסור, די. ג'ין. אני אומר כאן יצא ברוק. יש רק שתי סוגים. גייל. אני חושב. אני אומר יצא קרו. ספייק. קרו. לא יצא קרו. בל. חברים, יצא בל. בוא נראה כאן. גריף. מורטיס. מקס. רפס. סנדי. ספייק. קרו. מג. ספייק. קרו. ליאון. אתרה. טוב חברים, הקלפים המכריעים, מי מצלם אותי? יאללה, תפוס את זה ככה. הקלפים המכריעים, אתם מוכנים? כן. ליאון. מקס. קרל. טיק. פרנק. גרום. טרה. וספאי. ותראה להם שהכל זוהר. חברים, תסתכלו, הכל זוהר. הכל זוהר, אל תדאגו, אנחנו לא מרמים. זה מודפס. חברים, זה לא מודפס, אמיתי. זה עוזב תוך, כאילו. הקלף הזה שווה 10,000 שקל. טוב, יאללה, ביי.